קווים, יוצאים לדרך בעוד 3, 2, 1, צ'ארג'! אנחנו מתחילים את השלב האוטונומי עם כדורים בצד הכחול של גלקסיה. אחד נכנס ובצד השני פלאש, מכניסים גם הם 3. הדרים באים לסבב שני, אבל התותח חלש מדי, אם זהו נכנס. נראה שיש בעיה. והתחלנו. גלקסיה עם כדורים לסל הגבוה. לא נראה שזה מצליח. בינתיים וולקן אוספים כדורים, ממלאים מחסנית. ברד פיירטס באים להגנה. נראה אם הם יצליחו לעצור את וולקן. ברד פיירטס עם הגנה כואבת על גלקסיה. הדרים עדיין לא מצליחים לראות. יש לנו עוד 75 שניות לסיום עם פער לברית האדומה. גלקסיה מפספסים, הדרים עברו להגנה. בואו נראה איך הם משתמשים בהנעת הסוור לצורך הגנה. וולקן מנסים לראות מהאזור המוגן. לא נראה שזה עובד. אחד בפנים, שניים בפנים, יפה מאוד וולקן. פער של 20 נקודות לטובת הברית האדומה. בואו נראה את גלקסיה. גלקסיה מנסים, הם רוצים את הניצחון הזה. כמעט פאול. אבל גלקסיה מפספסים. בינתיים פלאש מכניסים עוד ועוד כדורים. הדרים עם הגנה חדה על וולקן. ופאול טכני. 30 שניות לסיום. האם נראה טיפוס? האם נראה רנקינג פוינט? 18 שניות. בינתיים מתייצבים בברית האדומה שני רובוטים. 10 שניות לסיום, 40 הפרש לטובת הברית האדומה. הכל יכול להתהפך בטיפוס. בואו נראה. 3 שניות לסיום. 2. 1. תשעים ושש, 86, פלאש, עולים למקום הרביעי, והדרים טים נכנסים לשמינייה הראשונה.